תודה רבה לפרופסור קלדרון, ואני מזמינה את פרופסור מיכאל קרן, לשעבר ראש החוג למדע המדינה וראש המרכז לחקר העיתונות היהודית באוניברסיטת תל אביב. הוא משמש כיום כראש בית הספר לתקשורת חברה וממשל במכללת ארץ עמק ישראל. הוא מחברם של ספרים רבים, ביניהם בן גוריון והאינטלקטואלים, העת והחרב, מקצוענים נגד פופוליזם, ספרות פוליטית במאה ה-20 ועוד. הרצאתו, ציטוט של יזהר, דהו בינתיים צבעי הדגל ומשמעותם נשתבשה, יזהר והממלכתיות. תודה ניצה. במאי 1949 כתב יזהר את הסיפור שיירה של חצות על שיירה שאינה מרפה מהתקדמותה, שכן השעה דוחקת ואין פנאי להתמזמז עם פינוקיה של הדרך היוחסנית הזו ולשחק בתופסת עם האבק, שכן לנסוע משמעו לנסוע. זו אמירה אופיינית לסופרי התקופה, הרעיון של האדם או של קבוצת בני אדם אשר נעים קדימה מעבר לפינוקים, היום היינו אולי קוראים להם סיגרים, ומעבר למכשולים שבדרך. אבל יזהר גם שונה מן התפיסה של אנשי רוח בני תקופתו, סופרים שידועים כסופרי מלחמת השחרור, בכך שהוא מביע בכתביו תמיד הבנה שהדרך אינה בהכרח מובילה לנקודת סיום מובטחת. בסופה של הדרך שעלינו ללכת בה, לא מחכה לנו גן העדן הקומוניסטי מצד אחד, או גן העדן של הלאומיות מצד שני. ואת הדברים הללו מבטא יזהר למשל בהרצאה שהוא נותן ב-1958 באילת לפני אנשי חינוך, שנקראת הספרות בעולם מזועזע, ושם הוא בוחר לנתח את אחד מסיפורי ספר המעשים של עגנון, אותו קובץ סיפורים שבהם תמיד משהו מתחיל ואף פעם לא מגיע אל סיומו. הוא מנתח למשל את סיפורו של עגנון הנרות, שנפתח במילים הבאות: סוף סוף לקחתי לי זמן לילך אצל הים. ואומר יזהר, מה יכול להיות פשוט מזה? מעשה שבעיקרון לא יכול היה להיות פשוט, ברור ומוגדר ממנו. סוף סוף לקחתי לי זמן לילך אצל הים. אבל המספר לעולם אינו מגיע אל המטרה, אל נקודת הסיום. בכל סיפורי ספר המעשים זה אף פעם לא קורה. במקרה הזה, למשל, במקום להיכנס למים, המספר עולה על גשר והגשר מזדעזע. וכפי שמתאר זאת יזהר בלשונו, שרואה בדברים הללו משל על מצבו של האדם, הביטחה עבדה, עבדה הקרקע השלווה. אדם בודד על גשר נטוי לתוך הים, והגשר מוטל ומזדעזע תחת רגליו. עכשיו, התפיסה הזו שמעמידה במרכז את האדם שמבקש לנוע קדימה ומוצא את עצמו על גשר מזדעזע על מים עמוקים, מעמידה את יזהר במקום אחר מאשר אנשי הרוח שהכרנו בשנות ה-50. ויזהר הוא הראשון שמודע לכך. באותה הרצאה הוא אומר שהוא אינו מסוגל לכתוב שירי ערס לילדים הנרדמים בגן עדן של שוטים. והוא מתאר את עצמו בעצם מייחס לעצמו מבחינה זו את התיאור מתוך המשתה של אפלטון, תיאורו של סוקרטס. ותרשו לי לקרוא לכם את הקטע מן המשתה שאומר כך על סוקרטס: והיה היום והקור גדל עד מאוד, והכל לא היו יוצאים כלל, או אם יצאו, איש היה עוטף עצמו באופן משונה ושם עליו נעליים וחוטל את רגליו בלבד ובאורות כבשים. אך סוקרטס היה יוצא בבגד שהיה נוהג ללבוש אותו אף קודם לכן, יחף על גבי הקרח
יותר קל ברגליו מאחרים שהיו נעולים. אני רק אומר שאם אתם קוראים את המשתה, יזהר השמיט מן ההרצאה שלו את המשפט הבא שאומר, והם שלחו לו, ושלחו בו מבטים חדים כפיגיונות. את זה הוא איננו מזכיר, אבל הוא מדבר על עצמו בתור האדם שעומד יחף מול, אם תרצו, אנשי הרוח האחרים, סופרים אחרים, אשר נעולים בעמדות אידיאולוגיות מקובלות, אשר רואים את הקומוניזם בסוף הדרך, או את הלאומיות בסוף הדרך, או את אחד מאותם גני עדן מובטחים מן העידן, שבעיקר שבין שתי מלחמות העולם. והדברים הללו מביאים אותנו אל פרשת לבון. אותה פרשה, שרבים כאן בוודאי אפילו זוכרים אותה, אותה פרשה שבה מסירה את, את, את הארץ בשנות ה-60 בדבר השאלה מי נתן את ההוראה להפעלת, לעסק הביש, להפעלת אותה יחידת חבלה של צעירים מצרים במצרים, יהודים במצרים של 1954, האם זה היה שר הביטחון לבון או, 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 או ראש אמן ג'יבלי, וזו כמובן פרשה שאני לא אכנס אליה כאן, פרשה אחורה ביותר שמזעזעת באמת את אושיות המדינה, שקשורה בזיוף מסמכים וביחסים אחורים במערכת הביטחון ובמאבקי ירושה. ובן גוריון הוא מי שאומר בתקופת הפרשה, וזוכה על כך כמובן לכיתונות של ביקורת עד היום הזה על ידי החוקרים, הוא דורש ועדת חקירה ממלכתית. בן גוריון אומר שהממלכה חייבת לקחת נושא כזה במונחים ממלכתיים, במונחים של חקירה, ועדת חקירה ממלכתית, כאשר כמובן, כפי שידוע, המפלגה וראשי המפלגה, ראשי תנועת העבודה, מבקשים לחסל את הפרשה הזו בדרכים מוכרות יותר. וב-1962 קמה תנועת מן היסוד, קבוצה של אינטלקטואלים שפרסמו שנה קודם לכן קרוז קשה מאוד נגד בן גוריון, אנשי רוח מן האוניברסיטה העברית בירושלים בעיקר ואחרים, אשר מדברים על הצורך לשוב אל ערכי תנועת העבודה שקדמו לממלכתיות, מדברים נגד הביצועיזם של בן גוריון ואנשיו, וטוענים שהממלכה, אותה ממלכה שבן גוריון ונעריו כמו שמעון פרס ומשה דיין וכדומה, הממלכה עכשיו פועלת על פי כללים חדשים וראוי לשוב אל לשוב אל הערכים הבסיסיים של תנועת העבודה. הם מדברים הרבה, כשאתם עוברים על גיליונות מן היסוד, על הביצועיזם וסכנות הביצועיזם, העובדה שבמקום איש הרוח האידיאולוג עולה עכשיו המשפטן והכלכלן והמנהלן, ואם להשתמש בציטוט של עמוס עוז בהקשר זה, הוא מדבר על סכנת במין היסוד, בכתב העת מן היסוד, על סכנת מעמד חדש של טכנוקרטים המבטלים את דגלי העבר בשם האקזיסטנציה וצרכיה המיידיים. בשם האקזיסטנציה וצרכיה המיידיים. ועל כך עונה יזהר במילים הבאות. האם לא אגום הוא מראהו של פלוני, שעדיין נלחם ומרים את דגלו, אף כי דהו בינתיים צבעי הדגל ומשמעותם נשתבשה? יזהר למעשה הופך לאידיאולוג או לפובליציסט העיקרי של הממלכתיות הישראלית. ובואו ונשאל את עצמנו מהי אותה ממלכתיות, ואני אומר מיד שזהו איננו הביצועיזם שבו הואשמו בן גוריון ונעריו, וגם יזהר כתומך. יזהר איננו תומך בביצועיזם, ואת זה דווקא אפשר למצוא בקטע מן הספר שערך ניסים קלדרון, דפי ריב, שבו הוא מדבר על משטר של סגנים, הוא מתקומם כנגד הביצועיזם שלעצמו. אומר יזהר שם כך, לפעמים תופס אדם כי מנהיגים פוליטיים גדולים שעומדים בראש השיירה, אינם בעצם אלא הם סגנים של מנהיג סמוי אחד, והם רק מבצעים את מחשבותיו. הצרה היא שהם סגנים של אף אחד, ולפיכך הם רק עושים ורק מבצעים ורק פעילים, בלי שיהיה מישהו שיחשוב מחשבה מעליהם. עכשיו, המחשבה הנדרשת על פי יזהר בפובליציסטיקה שלו,
היא איננה אידיאולוגית במובן המיושן של המושג, אלא רציונלית, או כמו שהוא קורא לה באחד ממאמריו בשם טוטם וטאבו, ארגומנטית, מחשבה ארגומנטית. למה הכוונה במחשבה ארגומנטית? אני רק אסביר, מבחינת יזהר, אני רק אסביר במהירות. באותו מאמר טוטם וטאבו, יזהר מזכיר השפעה שהייתה עליו של סיפי סנואו, הסופר והמדען האנגלי, שכתב את הספר בין השאר על שתי התרבויות, התרבות המדעית והתרבות ההומניסטית. סיפי סנואו מדבר שם על שתי תרבויות למעשה נבדלות בעולם, התרבות של אנשי המדע אשר עוסקים באמת בארגומנטים ובהוכחה של ארגומנטים, ובתרבות ההומניסטית שבה אנחנו קוראים ספרות, עוסקים בסוגיות הומניסטיות וכדומה. וסיפי סנואו אומר שם באותו ספרון, שהיה בעצם הרצאה שהוא נתן ב-1959, שאנחנו בדרך כלל מאשימים אנשי מדע בכך שהם לא קראו את שייקספיר, אבל אנחנו לא מאשימים את אנשי ההומניסטיקה בכך שהם לא יודעים מהו החוק השני של התרמודינמיקה למשל. ואת הדברים האלה לוקח יזהר ומשליך אותם למציאות כאן. הוא בעצם מדבר על סופרים אשר נטו לחשיבה אידיאולוגית שמבוססת על ערכים מוחלטים, תוצר הרגש, תוצר האינטואיציה, תוצר החשיבה ההומניסטית שלהם, או בלשונו, ואני מצטט, למור, בשעה של בחירה בין אלטרנטיבות זוכים ערכים אלה מיד להעדפה החלטית שאין להתווכח עליה. הוא מאמין בקדמה המדעית, וזה הוזכר כאן גם קודם, הוא מאמין בקדמה המדעית מבחינה זו שהוא לוקח ממנה את הארגומנט, את ההוכחה, את הצורך להביט במציאות, כפי שניסים הזכיר זאת. אנחנו, כדי לקדם מדינה, כדי לקדם מדיניות, כדי להתקדם, כדי להתקדם בדרך של השיירה, אנחנו צריכים כיוון, אבל אנחנו גם צריכים התבוננות נכוחה במציאות, או בלשונו, עיסוק בממשות ולא בדימוי של הממשות. ודוגמה לכך שכבר הוזכרה כאן לפניי היא כאשר היא בפובליציסטיקה של יזהר ביחס לתנועת העבודה, כאשר הוא מדבר על כך שרבים מדברים על הצורך בפרשה וגם אחר כך מאוחר יותר להחזיר עטרה ליושנה, ואילו יזהר אומר לעולם אין מחזירים שום עטרה לשום יושנה, את המיושן צריך לפנות לפני החדש, לא בגלל החידוש אלא בגלל התכליתיות. יזהר מבחינה זאת הוא אכן, הייתי אומר, הפובליציסט וההוגה של הממלכתיות הישראלית, ואני חושב שבימי חייו הוא בעצם ראה שני כישלונות של הממלכתיות הזו. אחד מהם הוא ב-1965 כאשר רפי קמה אבל נשארת שולית בתוך אל מול האתרה הישנה של תנועת העבודה, וכמובן ב-1977 כשהמהפך יכול היה להביא באופן עקרוני לתפיסה ממלכתית, לתפיסה אזרחית, והדבר למעשה איננו קורה, אלא בעצם אידיאולוגיה אחת מתחלפת באידיאולוגיה אחרת, הממלכתיות, כפי שאנחנו יודעים היטב, מאבדת את מעמדה. וכך בדפי ריב, ואני בכך אסכם, מסכם גם יזהר את הבעיה שהוא רואה בהנהגה, עכשיו כבר אנחנו מדברים על 1978 אחרי המהפך, כאשר קמה הנהגה חדשה אשר רוממות האזרחות והממלכתיות בפיה, אבל שאיננה מממשת את הממלכתיות הזו, ונדמה לי שהדברים הללו, שבהם אני באמת אסיים, נדמה לי שהדברים האלה אכן מהדהדים מבחינה זו ויכולים להישמע מוכרים לכולנו גם היום. אלה, כותב יזהר, האומנם? אלה הם כל מה שיש לנו? אלה הם המיטב שלנו השמור לשעה הקשה? ממש אלה שרואים אותם ושומעים אותם בטלוויזיה?
הדלות הזו, המסכנות הזו, הקטנות הזו, שר ההיסטוריה מעטל בנו.